לראשונה התקיים בישראל פסטיבל הודו, חגיגה של תרבות הודית בתל אביב, הרצליה, ירושלים וחיפה. שלום לאמרנת הסוכן. שלום. איש השגרירות ההודית. כן. אז עד עכשיו אנחנו נסענו להודו, ועכשיו הודו באה לישראל? כן. הרבה ישראלים מבקרים בהודו כל שנה. כמו 40,000 ישראלים. 40,000 ישראלים בהודו כל שנה? כן. לבקר, לעבוד, לעשות עסקים, והכל. ואתם מביאים לנו אירועי תרבות. בואו כבר נראה קטע ראשון מתוך מופע שנקרא ים לא נודע. אנחנו מדברים כאן על קטע מחול, בואו נראה רגע. זו הייתה דוגמית של להקת המחול אדיתי מנגלדס. מנגלדס, כן. הקטע שנקרא ים לא נודע. ספר לנו מה יהיה בפסטיבל. יש כל מיני הבטלים של תרבות ההודית בפסטיבל. יש מחול, יש מיוסיקה, יש סרטים וספרות וגם אוכל. וגם אוכל הודי. כן, בטח. עד כמה הישראלים כאן בארץ מחוברים לתרבות ההודית? אני חושב המספרים זה הרבה, כי כשאני אמרתי הרבה ישראלים נוסעים להודו, כשהם נוסעים, הם נוסעים כמו תיירים, אבל כשהם חוזרים מהודו, הם חופים לשגרירים של תרבות ההודית. כאן בישראל. כן, כאן בישראל. אני, כשאני הולך ברחוב, כשאנשים רואים אותי, הם אומרים נמאסטה, והם שירים איצ'ק דנה, איצ'ק דנה. הישראלים כאן בארץ? כן. הם אומרים לך נמאסטה? כן, הם אומרים נמאסטה. בוא תלמד אותי כמה משפטים בהודית. אני רואה שאתה שובר את השיניים בעברית, עכשיו אני אשבור את השיניים בהודית. למשל, איך אומרים חג שמח בהודית? זה קצת קשה. בחרתי לי טוב, אה? כי יש הרבה שפות בהודו, זה לא רק... תבחר לי את השפה הכי קלה. אני רוצה להגיד חג שמח בהודית בפסח. נלו אל תקל. וואה, הבנתי. אוקיי, נקסט. אני מפתחת על התענוג. בוא ספר לנו ככה... מה מאפיין את הקולנוע ההודי בשנים האחרונות? אנחנו יודעים שהסרטים ההודים היו מאז ומתמיד אימפריה בינלאומית, נכון? זה ענף יצוא של הודו שמצליח בכל העולם כבר הרבה מאוד שנים, נכון? כן. השחקנים מאוד מאוד פופולריים בעולם. שחקנים הודים מאוד מאוד פופולריים בעולם. גם בישראל. יש לי חברים ישראלים, הם אוהבים אמיתאב בצ'ן ושארוק חאן ואישוריה ראי. כי יש הרבה עניין בסרטים הודים. איזה עניין? זה נכון, הסטיגמה הזאת של סרט הודי, שזה סרט שיש בו תמיד דרמה ורומנטיקה וסערת רגשות ומלודרמה. אנשים, ישראלים אוהבים לראות ריקוד ושיר בסרטי הודים. אבל יש גם סרטים שונים בהודו עצמה. כן. עד כמה אתה מתגעגע להודו כשאתה חי כאן בישראל? כמה שנים אתה בארץ? שנתיים. ואתה מתגעגע להודו? כן. מה חסר לך במיוחד? משפחה. המשפחה שלך חסרה לך במיוחד? זה מאוד מאוד חשוב. חסר לך? כן. ואתה תיסע לבקר אותם בקרוב? כן, פעם בשנה. אוקיי. בוא נזכיר שפסטיבל הודו התקיים ברחבי הארץ ויש מבחר אדיר. אנחנו ראינו כאן ריקוד ומוסיקה וקולנוע, אבל יש הרבה מאוד דברים. תוכלו לקבל כמובן את כל הפרטים בסינמטקים השנים. תודה רבה לך.